הפועל ירושלים של שיה פייגנבוים הגיע לבאר שבע למשחק נגד הפועל שסיימה את כל 4 משחקיה בתיקו. עדיין הכדור אצל ברטו, משאיר את זה לטלסניקוב, יכול לבעוט מרחוק. סולטן עם הבעיטה, וסולטן כובש! שער נדיר, מדהים. איזה שער של תומר סולטן! התקפה יוצאת מן הכלל של הפועל ירושלים. הנעת כדור יפה, ושיה יכול להיות מרוצה. הכדור הזה מתחיל באגף ימין עד שמגיע לברטו, ברטו מוסר את זה למרכז, טלסניקוב עושה הכנה נהדרת לתומר סולטן. איזה כדור! אבו יונס, ניסיון אחד של באר שבע, והנה גלישה, והכדור הזה ברשת! באר שבע מצליחה לאזן עם שער בתוך תוספת הזמן. נגיחה ראשונה של ברדה, והגלישה הזו של דרי מצליח להקדים שם את כולם בהפועל ירושלים. ליגה לאומית